שלום, איזה זכות יש לנו לאכול מפירות ארץ ישראל. אנחנו לפעמים לא מרגישים את הזכות כי אנחנו רגילים בה, אבל באמת זו זכות עצומה. אז אספר לכם סיפור מעניין, מרתק, על כוח פירות האפל ארץ ישראל. הסיפור הזה מסביר את מה שכותב הבך, שפירות ארץ ישראל הם מלאים מאור השכינה. אז ככה מספר את הסיפור על עצמו, יהודי מאוד מפורסם בשם הרצל. הרצל, חוזה המדינה, רחובות על שמו, כיכרות על שמו. בתחילת דרכו הוא חשב שהפתרון של עם ישראל הוא דווקא התבוללות, כמו שחשבו רבים מבני דורו. וכשדיברו איתו על ארץ ישראל, הוא אמר, זה חלום רחוק, חסר סיכוי. ככה הוא חשב, ככה חשבו הרבה אנשים לפני 120 שנה בערך. ואז, בן דוד שלו, שהיה גר בארץ ישראל, שולח לו בקבוק יין מיין ארץ ישראל. והבקבוק מגיע לפריז, הרצל, בנימין זה, והרצל פותח את הבקבוק, שותה את היין של ארץ ישראל, והוא מרגיש איך רוחו מתהפכת בקרבו. הוא מבין שההתבוללות הוא לא הפתרון, והפתרון הוא דווקא לעלות לארץ ישראל. לא רק לעלות לארץ ישראל, אלא כמו שהוא כתב, הציונות היא לחזור למורשת אבותינו לפני שאנחנו חוזרים לארץ ישראל. פתאום איזה מהלך של תשובה רוחנית שהוא עובר, אמנם היא לא התבטאה בתרי"ג מצוות, אבל התבטאה בזה שהוא חזר לאהוב את העם שלו, את הארץ שלו, לחזור לשורשים שלו ולא לראות בשדות זרים. כן, כך הוא כותב ביומן שלו. זה הכל בזכות פירותיה של ארץ ישראל. אנחנו שרגילים לאכול את הפירות האלה, אסור לנו להתרגל, צריכים להתלהב כל פעם מחדש. אלה פירות, כמו שאומר הבך, יש בהם את קדושת השכינה.